נמשיך עם החתירה עד שנביא את הסחורה. לא נסתתר ולא נתמכר לבלוף של אלי אקספרס, הדרך היא הסקסס והאמונה תזיז את המכונה. נה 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 נה, אז בוא נתכונן, נשים חליפה, פא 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 פא. אכלנו כמו גרעינים עם כתר של נסיכים, כי התנועה היא השבועה, ולא משנה לה לאן, רק לא לשבת כאן. והאמונה תזיז את החונה, נה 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 נה, תצאו לחובות כי יש חניקה, גה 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 גה.